תן עוד כמה דקות עד שאנחנו מתחילים. אוקיי, אני אעשה פוז. אפשר להתחיל לדבר. אוקיי. אנחנו מבטיחים בפרק למדבור, רוצים לציים אותו היום. דבר נוסף, שאולי אנחנו נבקר את הציבור בסיום מסכת היום גם, ובשביל זה אנחנו נצרף לשידור יהודי נוסף, שיעלה בהמשך הדרך ו... ויצא לנו סיום מסכת, נראה לפי ה... איך יתקדמו העניינים. אנחנו אוכלים בפרק למדבוב, אפשר להגיד, גמרנו חצי פרק, אנחנו אוכלים בעמוד ממבוב עמוד א', ליד הגוי, בכבר אוי או לא אילומים, מעין זה. אמור רבה כן הסביר שתכלס הכבונה בברי עשה אילום, שיהיה ניסה והקודש ברוך הוא לי יש להסבור אך דירה בתחתוינים, והכוונה היא שיהיה דירה בתחתוינים, שיהיה מצב מאוד מאוד מעניין, חיבור של שני דברים שעל פניהם לא יכולים לבוא יחד. יהיה גילוי אלוקוס בלי שום כיסוי, גילוי אלוקוס בהתגלות מושלמת, זאת אומרת, אני אסביר, מה פירוש התגלות מושלמת? אם עכשיו באוי לו מסע עליון, אם יש גילוי אלוקוס, אז הגילוי אלוקוס בעולמות העליונים הוא לא מושלם. אין שום נברו, או שום נאצל, או שום מלאך שיכול לקבל את הקודש ברוך הוא כמו אישו בעצמו. והקודש ברוך הוא יתגלה כפי שהוא, אין, כולם מתבטלים במציאס. אבל הקודש ברוך הוא שהוא מתגלה באוי לו מסע עליון, הוא מתגלה בלבושים, בכיסויים, באסטרפונים. זה לא הקודש ברוך הוא בכבדו ובעצמו. זה לא גילוי אלוקוס בדרגה האופטימלית של ההתגלות האלוקית. עד הרבה, יש צמצומים ויש כיסויים. ואומרים שלא עושית לא ואוי, אומרים שתכלית הכבונה בברי עשו אילום, שיהיה גילוי אלוקוס בתכלית השלמוס, זאת אומרת, הגילוי של הקודש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, והגילוי הזה יהיה בו, פה בעולם למטה, אם יש כזה גילוי אלוקוס, כל העולם צריך להתבטל במציאות, אז החידוש הוא שיהיה לאוסיד לובי שני הדברים יחד. מצד אחד, הגילוי אלוקוס יהיה, אפילו לא אפשר לקרוא לו גילוי, אין לנו מילה אחרת להגיד, אבל יתגלה הדרגה הגבוהה ביותר, עצמוס ומאוס, יפרוץ החוצה. אם עצמוס ומאוס פורץ החוצה, כל הישות האחרת מתבטלת במציאות, הרי מה זה אלוקות? אלוקות פירושו, אחדוס. אחדוס פירושו, התגלה המציאות האמיתית שאין אוי מלבדוי ואפס בלעודוי באמס. אם זה יהיה בגילוי, אז אין נתינת מקום לדבר אחר. הדבר היחידי הקיים זה אלוקות. אז באמת, בשביל שיהיה ישות אחרת, הקדוש ברוך הוא צריך לא לגלות את זה. זה הפירוש צמצום. הוא מעלים ומסתיר על הנקודה הזו שאין הצווה אלינו. הוא מעלים ומסתיר על הנקודה הזו שאין אפשרות שכל העולמות בתלם ומציאס בישות האמיתית היא רק אלוקות. הוא מעלים על כך. והוא מתגלה בצמצום. והצמצום הכי גבוה, הכי גס, והכי חומרי, והכי מגושם, ופה בואי לומר זה. אז אומרים שמה תכניס הכבונה בברי עשו אלום? מה הטיילה של הקודש ברוך הוא, אותה הוא רצה? שאנחנו על ידי הבידה שלנו, בעזקפי ובעזבחה, נמשיך את הדרגה הגבוהה ביותר באלוקות, באוי לומר זה הגשמי. הרי העולם מתבטל, אז אומרים לא, זה יהיה החידוש. גם שהקדוש ברוך הוא יתגלה בכבד ובעצמי, אוי לומר זה הגשמי, לא יתבטל. כי ביכול יתגלה איך גם גשמי עשה אוי לומר וחלק מהוויה האלוקית, ולמרות שגשמי עשה אוי לומר לא שייך, אנחנו לא יכולים לתפוס איך גשמי עשה אוי לומר יכולה להיות יחד עם מציאות האלוקית שאומרת אפס בלעודי ואמס, אצלנו בעולם שלנו, זה לא ייתכן ש... חשים את הגשמי, הגשמי תופס מקום, הגשמי הוא יש, הגשמי הוא מעלים על אלוקות. באים ואומרים לך שהתכלס הכוונה הוא שיהיה גשמי, יהיה תחתוינים, והתחתוינים לא יעלים על אלוקות.
מתי זה יהיה? זה יהיה שיבוא משיח. זה הפירוש לא עושים לו. ומשזה אנחנו עובדים. כשנלמד בפרק הבא, פרק ל"ז, איך כל העבודה שלנו היום להביא את העניין הזה. אבל אנחנו יודעים עכשיו שזו התכלית, וזו המטרה של כל בריא הסוהל. כי ימות המשיח זה התכלית והמטרה של בריא הסוהל. זה מה שסיימנו בשיעור הקודם. עכשיו, הרב לומד בפנים בטניה, שורה לפני שכתב לי, שורה שני שורות קודם, ונוידה, שימויס המושיח, ובפרט שיחיו המייסים, הם תכליס ושלימוס בריאה סוילומפה, שלכך ניברו מתחילוסו. מה פירוש המילים שלכך ניברו מתחילוסו? יש פה שני רמות של פשט. הרמה הפשוטה, זו המטרה. זה הרעיון, זו המטרה, לכך ניברו מתחילוסו. זה התכלית. יש פה מוטיב הרבה יותר עמוק. יהודי יכול לשאול את עצמו, שאלה מאוד מעט, תקשיבו טוב לעומק השאלה שלו, יהודי יכול לשאול את עצמו. הרי העולם שלנו נקרא עולם. למה הוא נקרא עולם? עולם מלשון אלם. זאת אומרת, הטבע והמציאות של העולם, חלק מהעניין של העולם, שהעולם מעלים ומסתיר על אלוקות. זה הגדרה של העולם. זה הגדרה שלו כעולם. זה הגדרה שלו כחומר גשמי. חומר גשמי מעלים על אלוקות. איך ייתכן שיהודי על ידי הבידה שלו, על ידי איסקפיה, על ידי הבידה שכל כל העבודה בגלות, כפי שנראה בשיעורים הבאים, איך ייתכן שיהודי יכול לשנות את העולם וליצור את העולם שיעבוד נגד המנגנון המציאותי של העולם עצמו. מילא אם היית בא ואומר לי, צריך לעשות את העולם יותר יפה, יותר מיוחד, להוסיף עליו חומרים, לצבות, אבל לקחת עולם, להביא אותו למצב שהוא לא יהיה עולם, שהוא לא יהיה אלם על אלוקות. זה האנטיתזה של המילה עולם. אני יכול לקחת מים פשוטים ולהוסיף להם טעם, להוסיף להם צבע, ואפילו להקפיא אותם. אבל אני לא יכול בכל מצב שהוא לעשות שהם לא יהיו מים וביחד הם יישארו מים. זה התכונה של מים, זה מציאותם כמים. מה התכונה של אלוהים אבא? התכונה של אלוהים אבא זה עולם, עולם מלשון נעלם, שהוא מרגיש את עצמו למציאות, והוא לא חש את המציאות האלוקית. ואתה אומר שעל ידי הוויד אנחנו נביא אותו למצב שהוא כן יכיר, כן יחוש, וכן יחד עם ההוויה האלוקית שאומרת שאין מיד מלבד. איך זה מסתדר יחד? השאלות שהרבי שואל בהרבה מקומות, בשיחות, במאמורים, הנקודה שהרבי אומר זו הנקודה הזו. לכך ניברו מתחילו זו. זה לא נכון להגיד שההגדרה של העולם שהוא אלם ואפטר על אלוקות. לכך ניברו מתחילו סוי בגנטיקה של אילומה והגש, הוא נמצא גם מנגנון המהפך של אילומה והגש, וגם זה חלק מהעולם, גם זה חלק מהבריאה שלו. אילו מילו של אלם זה חידוש, כי בעצם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מתחילתו, עיקר שכינו בתחתוי נמויס. הפוך, בזמן בריאת העולם, העולם היה כלי לקדוש ברוך. אחר כך נוצר מצב, זאת אומרת, זה בדיוק הפוך עם מה שאנחנו חושבים. אנחנו חושבים שהמציאות שאנחנו מכירים את העולם כפי שהיא עכשיו, זו המציאות האמיתית שלה, שהעולם זבל, והעולם מעלים על אלוקות, והעולם כולו, איך כתוב בתניא בפרק גבור, מולה קליפוס וסיטרי אחר והרשועים בו עברים בו. ואנחנו מבקשים מאיתנו, לך תהפוך את העולם, תעשה אותו דירה לקודש ברוך הוא, זה נשמע כמעט כמו לייבש את האוקיינוס. איך אני יכול לייבש את האוקיינוס? אבל אם אומרים לך, האוקיינוס מלא מים, אבל הוא נברא מלכתחילה שיוכלו לייבש אותו, אז אנחנו נלך לייבש את האוקיינוס גם כן. אם אתה יודע שזה מטרת המייצר, אז ברור לך שאפשר להגיע לזה. לכן הרבי תמיד אומר שהלמדה שלנו נקרא גן של הקודש ברוך הוא. גן זה מקום שנעים להיות בו. ובמאות שלו הוא גן. כשאתה רואה אותו יער או ג'ונגל, זה החידוש. הג'ונגל זה החידוש. המציאות של העולם האמיתי שהוא לא ג'ונגל.
על כל פנים, זה דיוק בלשון שלקח מברו מתחילוסו. זה חלק מהגנטיקה שלו, זה לא שאנחנו הולכים להמציא את הגלגל, הגלגל קיים. הגלגל קיים שהעולם הזה יכול להתהפך, כך הוא ברא אותו הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים רק לגלגל גלגל קיים. אתם מבינים מה שמדברים איתכם? למעשה זה תלוי במצב או תלוי בנו? בנו, בהחלט בנו. אבל זה, את התקשורת בינינו לבין העניין נראה בפרק הבא. בוא נלמד קודם, עכשיו אנחנו לומדים יותר את המצב. אחרי זה נראה בפרק למד זין, מה הקשר לעבודה שלה. עכשיו בא אמור הבקן ומוכיח את מה שאמרתי עכשיו, שימו לב, להוסיף בזה עוד מלח לפלפל. אומר אמור הבקן, אתה חושב שאני חי ב... אתם חושבים שאני חי באיזשהו עולם? תדע לך שהסיפור הזה שאני מספר לך, שיכול להיות מצב אבסורדי לכאורה על פי היגיון, שיגילו ילוקוז בתכלס השלימוס, והעולמות לא יתבטלו במציאס, אתה חושב שאני מספר לך סיפורים? בוא נקרא בפנים איפה שאנחנו עובדים. אומר אדמו"ר הזקן, וגם כבר אוי אלוהי לא ממעין זה בשעת מתנותו היום. הסיפור הזה שאני מספר לך שהולך להיות, כבר היה לזה קדימון, אומרים היום, איך אומרים, פרומו, היה לזה קדימון, כבר קרה כאן הסיפור. היה לזה כבר דוגמית, הביאו דוגמית, הקדוש ברוך הוא כבר עשה את זה פעם אחת. בשעת מתן תורה היה שני הקצוות בו זמנית. מצד אחד, גילוי אלוקוס בדרגה הכי גבוהה שיכול להיות, ובזה שני פרטים, שימו לב לשני הפרטים. אחד, הגילוי אלוקות בלי שום אלם ואסתר על הקודש ברוך הוא. ולא שנתראה בבלי שום לבוש, בלי שום אסתר, בלי שום דבר, גילוי אלוקות הקודש ברוך הוא כמו שהוא. שתיים, הגילוי הזה יתגלה בכל פינה בעולם. זה לא יתגלה בבית המקדוש, בקודש הקודשי, והתגלה בכל פינה בעולם, לסיס לא יסבורך, דירו ותחתוינים, זה לא הכוונה בבתי כנסיות, בעולם הגשי, בכל פינה בעולם. אומר אדמו"ר הזקן, אתה חושב שאני הולך עכשיו, לספר לך דברים שמעולם לא היו, תדע לך, אבל תשימו לב להדגשה, כבר היה לעולמים מעין זה, את הדבר האמיתי אף פעם לא היה. הדבר האמיתי לא יכול להיות בלי פרק למגזיים בתניה, בלי הווידה של המשרות. מתנותי ראייה, פרומו, דוגמית, מעין. בהמשך הפרק ננסה להבין מה בדיוק השינוי במה שהיה במתנותי רו, למה שיהיה לאוסיד לא רואה. אבל מתנותי רו אומר אדמור דקן, זה היה מעין העניין. אדמור דקן הולך להוכיח מה היה במתן תורה. בואו נראה בפני. גם כבר אוי אלוהי לא ממעין זה בשעת מתן תורה כדכסיב. אתו ריסו לא דס, כי הוויה הוא אלוהיקים אינו עיד מלבד. בעברית, אתה ראית, הראו לך, לא משנה איך שנפרש כרגע את המילה הוראית, גרמו לך לראות שהוויה הוא אלוהיקים, הוויה שזה למיילו מהטבע, ואלוקים שזה טבע, הוויה הוא האלוקים, זה לא שתי ישויות, זה לא שיש הקדוש ברוך הוא כפי שהוא למעלה מהטבע, ויש כביכול מקום, דבר שהוא נקרא טבע, שהוא כביכול מנותק מהקדוש ברוך הוא, לא. הוויה הוא האלוקים, וממילא, אין אויב מלבדו. כשאדמו"ר הזקן מעריך להסביר לשער הייחוד באמונה את כל הפסוק הזה, עדק יותר, אין אויב מלבדו. האמת היא שיש מפורשי המיקרו, האבן עזרא למשל, שמסביר שזה לא הולך בכלל על מתן תורה, אתה אורי סולודס. הרי הפסוק הזה לא נאמר במתן תורה. הפסוק הזה נאמר בספר דבורים, והוא הבא נקרא את זה בחומש. עכשיו זה בסכם על מלותו. אתה אורי סולודס, כי הבא ילקים מן איד מלבד. אז לפי האבן עזרא זה לא הולך על מתן תורה, אבל רש"י מפרש שזה הולך על מתן תורה. אז במתן תורה כתוב בתורה, שיהודים ראו אתו ריסו לא דף כי הוויה הוא לקים אינו מלבד.
הוא מסביר. אור איזו ממש בראי יחושי. אור איזו ממש בראי יחושי, פירוש המילים, אור איזו ממש בראי יחושי, מה הפשט? זה להבין את ההדגשה של אדמו"ר הזקן. הוא אומר, אל תחשוב שאור איזו זה משהו שמזכיר את העניין של ראי. לא, אור איזו זה ממש. וממש פירושו בראי יחושי. היינו. כולנו יודעים, ודיברנו על זה המון פעמים, את ההבדל שחסידס מסביר. לא ראה את העניין, רק שמע עליו. השמיעה בנויה על הבנת השכל. אדם שומע משהו, אדם שמע משהו. יש ודאות שאדם, הדבר נהיה ודאי אצלו. בשמיעה, מישהו הסביר לו, בטוב טעם, בהיגיון, הסביר לו איזשהו עניין, הוא הבין את זה כל כך טוב, שהוא פשוט, ברור לו שכך הם הדברים. ברור לו. זה נקרא שמיע. לא לדבר על שמיע, שאתה שמע את שדבט. אדם שמע. שמע דבר כי שימי העבדך, הוא שמע. שמע פירושו, שומע, מבין, והמסביר יודע להסביר. עם ראיות, עם הוכחות. אבל כמה שהדבר יהיה אצלו ודאי, כי שמעתי מאיש נאמן, ושמעתי מאיש שהסביר לי, וכך הלאה, אם מישהו יבוא, חכם יותר גדול ממנו, וחכם יותר גדול מהאדם שהסביר לו, מי יסביר לו הפוך? מי יוכיח לו שהוא מדבר את הראש? עכשיו בקורונה יש לנו את זה, בא פרופסור אחד ומסביר לך את המצב, שמכניס לך, מעלה לך את הדם לראש. אחרי לך שעה מגיע רופא אחר, ואומר לך שהוא מבלבל את הראש, מכניס אותך לאווירה אחרת לגמרי. זה המצב. כי ברגע שאנחנו משתים בערפל, דברים שאנחנו לא רואים, דברים שלא שייכים לחוש הראייה שלנו, אצלנו זה הכל שמיעה, אז אנחנו מבולבלים. פתאום אתה שומע, אתה רואה מישהו שחטף את זה, ואתה נבהל לגמרי, פתאום אתה אומר, כלום. הכל ערפל, כי הכל ברמה של שמיע. לו יצליח, אתם זוכרים את הסרטון הזה שהוציאו לפני, בתחילת הקורונה. סרטון שהיום אנחנו צוחקים עליו, אבל שהיה סרטון שיראה איך שאדם נוגע ונהיה, וצבעו את כל מגיעה שלו בצבע כחול, אינה מה, וככה מראים איך הוא מדביק. כל מי שראה זה לחץ. מה קרה? הרי הם אמרו את זה 50 פעם. אבל אתה רואה בעין, למרות שאתה לא רואה אמיתי, אתה מבין שזה מישהו, זה סרט מסודר. עצם זה שזה עבר לחוש הראייה, זה נהיה הרבה יותר מיושב את זה. עכשיו, תארו לעצמכם שהיינו יכולים לראות בעין הרגילה שלנו ללא מיקרוסקופ את הנגיף, אחמנה מצלו מה שהיה קורה. כי ראייה זה התעמתות. אדם רואה משהו, הוא רואה, וברור לו שזה כך. כשאני רואה עכשיו את המסך מולי, שום דבר לא יזיז אותי, אני רואה ואני רואה. יש דברים שלא שייך לראות אותו. לא שייך לראות עניין שהוא לא גשו. לראות עניין שהוא במהותו רוחני. לראות סברה שכלית. אדם יבוא, הוא ירצה לראות את השיעור טליה שמדברים פה. הוא יכול לראות את ההיגיון שהרבי מדבר בפרק למדבור בטליה, לראות אי אפשר, אפשר רק לשמוע. אבל אם הוא ילמד ויתבונן ויקשיב היטב, ובעיקר להתבונן במה שלומדים, ויחשוב את זה לעצמו, הוא יכול להגיע למצב שנקרא בחסידס, ראי הססיך. ההיגיון כל כך התאמת אצלו, שכאילו הוא רואה את זה. ניקח דוגמה. אף אחד לא ראה היגיון, את הרעיון, אני יודע מה, אף אחד לא יכול לראות סברה שכלית בהיגיון. בראייה, אי אפשר לראות את הסברה השכלית בראייה. אבל ישנן סברות שהן כל כך ברורות לנו, שאתה מרגיש שלך, ובבית לך כמו שראית, ראייה אין עם השכל. אנחנו מדברים על הווי הוליקי, אנחנו מדברים על אין עוד מלבד. אז אצלנו, אצלי, אצלכם, אצל כל מי שלומד סידס ברמה הרגילה, זה בגדר ששמיע. בטח לא ראי.
אנחנו הפוך, אנחנו רואים עולם שצועק לנו יש מלבד, ואין לי מלבדי. אלא מה? צריכים ללמוד חסידס, וחסידס אמורה לשנות לנו את הקו המחשבה, שלמרות שאני רואה שחור, ואני רואה מה שאני רואה, אני צריך לחיות בהבנה שכלית והגיונית, שהכל בוטל במציאות ללכות. אבל בשמיע, והלוואי והשמיע הייתה מושלמת, גם כשמיע זה לא מושלם. כי אנחנו לא מספיק מתבוננים, ולא מספיק מעמיקים, ולא מספיק מסבירים, ולא מספיק מבינים. אומר אדמו, אבל כן, אבטו הורי סולודס, כי הווי אלוהיקים אלוהי מלבדו שהיה במתנתרה, זה לא הפירוש שהם הבינו שאין אלוהי מלבדו. ולא הפירוש שהם הבינו ברמה הכי גבוהה של הבנה. וגם זה לא הפירוש שהם ראו את זה כאילו שאני, כמו שאצלי בפשטר, לא יכול להיות ש-800 כפול 2 יהיה 1,700. לא יכול להיות אחר. כי השכל שלי מבין בצורה של ראי עשה שכל, ש-800 כפול 2 לא יכול להיות יותר מ-1,600, לא פחות. זה נקרא ראי עשה אין השכל. לא זה המצב שהיה בשעת מתנתר. הם ראו בראי חושיס. ראי חושיס פירושו כמו שאני רואה אתכם עכשיו, מי שפתח את המצב. הייתי שאלו, מה קשר בין עין גשמית לראייה של סברה והיגיון אלוקי? מה הקשר בשני הדברים? הרי עיניים גשמיות לא יכולות לראות דבר שהוא לא גשמי. ועיניים בלבדי זה לא גשמי, זה עניין רוחני, זה עניין אלוקי. איך שייך שעין גשמי תראה עיניים בלבדי? התעמתות. אה? התעמתות. כשרואים לא. מה זה מתעמת, אתה רואה את זה, שאתה מבין שזה אמת. לא זה הפירוש פה. מה? לא זה הפירוש פה. לא זה הפירוש. אתה רוצה להגיד שהפירוש פה שאין אין מלבד וראי חושית, הכוונה היא שהם מבינים ב-100% או ב-1,000,000%, זה יתעמת אצלהם. אמור אבל כן אומר, ראי חושית ממש. חושית פירושו כמו שאני רואה אותך עכשיו. איי, מה שייך שהעין גש לי, תראה דבר כזה. כמו שאתה מבין שאני לא יכול לראות עכשיו את ה... את ה... את האוויר שמסתובב עכשיו, את החמצן שמסתובב עכשיו בחדר, כי זה דבר ש... אז זה החידוש, שהקודש ברוך הוא בלי גבול, ומצד הבלי הגבול של הקודש ברוך הוא יכול לגרום לכך שבשאף נתנו תרא ראו אין לי דבר. זה מה שאדמו"ר הזקן כן אומר לך. ראי חושית. ולמה וכך? כי אם תגיד שהעיניים הגשמיות לא יכולים לראות בשעת מתנתר שאין עוד מלבד, זאת אומרת שהאין עוד מלבד לא נמצא בכל מקום. זה הגבלה על הקודש ברוך הוא. הבלי גבול של הקודש ברוך הוא מחייב לומר שכל מקום יגיע בלי גבול הזה. אם אתה אומר שאת הורי סולדת, הקודש ברוך הוא בשעת מתנתר התגלה כמו שהוא, והקודש ברוך הוא כמו שהוא בלי גבול, אין מקום שהוא לא יגלה שם. ואם עין גש בצורת הגילוי שלה, בצורת גילוי של הסתכלות ראי חושית, אני אכל ראי חושית. וככה, זה הפשט בתעני פה. אם תגיד שבעין הגש הקדוש ברוך הוא לא נמצא, כי גשמי הוא לא יכול להיות, להתאפס בגשמי, אתה מגביל אותו. אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא מוגבל, אתה אומר שהוא בעשר פונים. הרי אנחנו מדברים שהוא בלי עשר פונים עכשיו, כי משאף אחד יותר הוא נגלה בלי עשר פונים. זה מחייב לומר, אומר אדמו"ר הזקן, זה החידוש פה של אלתרבי, זה חידוש עצום. אנחנו לא יכולים להבין את זה בהיגיון שלה. מה פירוש שעיניים גשמיות רואות דברים רוחניים? אבל באמת, במתנתרא זה לא היה בכוח העין הגשמי. זה היה בכוח הבלי גבול האלוקי שהתגלה בכל מקום, גם במקום גשמי. אתה מבין? זה לא... זה לא באותו טבעיות שאני רואה אותך עכשיו. אני רואה אותך עכשיו לא בגלל שיש, זה לא מירקל, זה לא מס. אז היה מס. הקדוש ברוך הוא התגלה, והגילוי האלוקי, הבלי גבול של הקדוש ברוך הוא, כל כך גבוה וכל כך בלתי מוגבל, אין לו שום גבול, שאחד מהדברים שהוא בלי גבול, שהוא נמצא גם בעין גשמי. עוד רגע אנחנו נדבר שיש לב יותר גבוה. אדם מורה וכן אומר בפנים, בוא נחדור לראות בפנים.
אורייסו בראי חושיס. אורייסו ממש בראי חושיס. זה דבר אחד. אז אם אתה אומר שאורייסו ממש בראי חושיס, זה מדבר לך, בוא נקרא לזה בעברית, על הרמה של הגילוי. גילוי בלי שום טיפת אסטרפונים. היות והוא בלי שום אסטרפונים, תסלחו לי רגע, בגלל שאנחנו בלי אסטרפונים, אני, אף אחד לא יכעס עליהם, אני יוריד את הסרטוק, כי יותר נוח לי לדבר בלי, בסדר גמור, נכון? אני לא אהיה פחות מכובד אם אני אהיה בלי סרטוק, הכל טוב. והסגלוס. בלי אסטרפונים, פירוש המילים, בלי אסטרפונים, הקודש ברוך הוא, הקודש ברוך הוא, לא מעלים על עצמו בכלל, והיות והוא לא מעלים, מתגלה הבלי גבול האלוקי. הבלי גבול האלוקי נתפס בראי החוש, בגלל הבלי גבול, בגלל שהוא בלי גבול. אין הגבלה, הוא לא מוגבל בשום דבר, לשם אני לא יכול להגיע. אבל יכול להגיע לתוך עין גשמית. זה נקודה אחת. אמרנו שלאוסי דובי מה יהיה? גם אלוקות בלי אסטרפונים, וגם שהאלוקות תתגלה בכל מוקוי מוילו. אומר רב רובה, כן, גם זה היה במקוטר, בואו נראה. כן, נחסיד. חולום, רואים את הקוילוי. אז כתוב שרואים את הנשמע. הם ראו את הנשמע. מה פירוש לראות את הנשמע? עדיין אנחנו כן מבינים. רואים את הנשמע. רואים קולות. איך רואים קולות? אז יש את הביור של הרב בלכות השיחת, מה הפשט בזה? אבל מה בו עובקה מתכוון פה? רואים את הנשמע, מה פה שרואים קולות? הוא פירשו רבו יסיין לזה. נסתכלים למזרוח ושויים עם הסדים בו יויצאו מויך, וכן להר ברוך הוא יפו למיינו למטה. אבל האמת היא שבחזל, במדרושים, רק כתוב שרואים את הקוילו, את הכוונה היא את הסר הסדים, את הסר נויך יבי יריקך. עיקר הרעיון שהפירוש הוא שבכל פינה שמסתובבו, רש"י מפרש את זה, אבל המקור הוא שלכל פינה שמסתובבו, הם ראו, הם חשבו, הסתכלו ימינה, לאן נשמע להם מצד ימין, הסתכלו שמאלה מצד שמאל, מלמעלה, מלמטה, מכל הצדדים, רש"י מביא את זה בתורה, המקור של זה הוא כדי פירשו בתיקונים, זה כתוב בזויה. בזויה כתוב, בלייף עשר דלא מלא מיני עם אוהל חולי. אולי לקרוא את כל הזויר, אני אקריא לכם את כל השתיק לזויר שכתוב שם. באהוזים נדאמרו ישראל נייסה ונשמע, אבא ממלא לימוי מהר בו סיטרין, הקודש ברוך הוא דיבר איתם מארבעה צדדים. היו מסתכלים לגבי מזרוך ואבא שמין יסקלה, ולגבי מיירו ודורו וצופוין ואבא שומין יסקולו. והוא מסביר גם למה, להחזור, להראות, ומכל לשר מה לי למהוי, ולא יאווה השר לאלה וסתו דלוי מה לי למהוי, להחזור, וממלואי כל האורץ כדי... מסביר על תראה במה הפשט, שהגילוי אלוקות הזה תפס את כל האוילום כולו. הנקודה הזו, שהתגלה הקודש, ברוך הוא כמו שהוא בעצמו, בלי שום אסטרפונים, התגלה בכל פינו בו אלומה והגש. מה התגלה? איך היא התגלה? ואיינו, מסביר את מורד הכי נקרא בפנים, מה קרה? למה כבר אוי אלוהי לומי? מה קרה במתנותי שקרה הגילוי הזה? זה לא היה סתם, כי הקדוש ברוך הוא החליט להראות לעם ישראל שתדעו לכם את האמת. זה לא הנקודה, רק שתדעו את האמת. זה לא איזשהו, היה איזשהו... היה לקדוש ברוך הוא איזשהו, עכשיו מראים גם את אלוקות. דהיינו, מפני גילוי רצוי לו יסבורך בעשר הסדים, שהם כלולוס התאיר, שמה זה תאירה? איפנימיאס רצוי לו יסבורך וחוכמוסו, ואין שום אסתר פונינקלה. בעברית, בתאירה יש משהו מאוד מיוחד. שאין לה דוגמה בשום מקום אחר בכל המערכות שאנחנו מכירים וכשאנחנו לא מכירים. נתחיל מהעולמה שלנו. למרות שאנחנו יודעים שכל המציאות של העולם ובשביל הקודש ברוך הוא, זה ברור עולם. ליובי, הקודש ברוך הוא לא ברא עולם סתם. כל המציאות של העולם זה בשביל הקודש ברוך הוא. כל המטרה של העולם והתוכניות של הקודש ברוך הוא.
כל העולם ובשביל הקודש ברוך הוא, זה הכל ברור. אבל זה עדיין לא אומר שבדבר הזה שנברא בעולם, אין לו אג'נדה של הקולפונים, אם נראית לו הקודש ברוך. אם אני לוקח את הקוס קולה הזאת, אז ברור לי כשמש בצהריים שהקודש ברוך הוא ברא את הקוס קולה הזאת, או בורא את הקוס קולה הזאת, יש לו מטרה. אבל זה לא אומר שחוץ מהמטרה האלוקית שיש פה, יש לה גם אג'נדה שנקראת קוס שממלא מים, ועושה מתוק, ועושה טעים, ועושה. הקדוש ברוך הוא ברא עץ, אבל האג'נדה של עץ זה לא של אבן, של אבן ולא של מים, וככה לא. מדבר על מלוכים עליונים, אפילו מלוכים שכל עניינם לעמוד ולשרת את הקדוש ברוך הוא, אבל כל אחד יש את הכיוון העבודה שלו. זאת אומרת, לא מתגלה שם אחדוס הוויה האמיתית, שכל מציאותם אין לדבר הזה מציאות חוץ מאלוקות. איפה מתגלה? הקודש ברוך הוא כמו שהוא, בלי שום מעטפת, זה התירה. אנחנו משתמשים בתירה, עם ישראל יודע ולומד תירה, והתירה משמשת אצלנו בדרך כלל, כדבר ראשון, לדעת את הדרך אשר יהיה הלכות בו ואת המייסה אשר יעשו. אם לומדים חסידס, אתם יודעים שתירה זה דרך להתקשר לקודש ברוך הוא. תירה זה הקודש ברוך הוא. תירה אין לה אג'נדה חוץ מי שזה החוכמה והרוצמה האלוקית. זה תורה. לא משהו יש בו חוכמה ורוצמה אלוקית. בזה יש רצון אלוקי. אבל יש לזה משהו חוץ מהרצון האלוקי. שאותו אני לא רואה, אני רואה את הקולה. כשאתה רואה תירה, תירה זה פנימיוס הרוצם האלוקי. זאת אומרת כך, כל העולם ברוצם אלוקי, אבל הרבה חלקים בעולם הם כדי להגיע לרצון שמסתתר. דיברנו כל כך הרבה פעמים שיש רוצוים ויש פנימיוס הרוצם. אנחנו כל החיים שלנו עוסקים במילוי רצונות, שהמילוי הרצון זה לא פנימיות הרצון, אלא רצון שיביא לדבר שיביא, מה שאני באמת רוצה. אני לא הולך לעבודה, לא בגלל שאני רוצה לעבוד, אלא בגלל שאני רוצה את הכסף. אני לא רוצה את הכסף, אלא אני רוצה את מה שהכסף מביא לי. ואני גם לא רוצה את מה שהכסף מביא לי, אלא את מה? את התענוג שיצא לי מהדבר שהכסף מביא. תראה, זה הדבר עצמו. תראה, זה פנימי הרוצם האלוקי. וממילא שיש תראה, והסרט סנדיברס זה התראה כולו. כידוע שרב סעדיה גאון כבר כתב, הוא לא היחידי. איך בעשרת סנדיברס רימוזים כל התרי"ג מצוות. עשרת סנדיברס זה כל התורה כולו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, הוא נתן את עצמו, זה פנימיות הרוצם האלוקי. וכשהקדוש ברוך הוא נותן את עצמו והוא מתגלה, אז נוצר מצב של אתו ראיסו יודעת כי הוויה אלוקים. אין משהו אחר. כי אין פה שום מעטפת. אין פה שום קלף, אין פה שום לבוש. התורה זה הקדוש ברוך הוא. אז אומר רב גורא בקן, כבר אוי אלוהי לא מבישס מתנותו, שבישס מתנותו היה גילוי אלוקוס ברמה הכי גבוהה, בלי שום אסתר פונים, כי זה תרא. ואיפה זה יתגלה? באיזה צורה זה יתגלה? אחד, בראי אפילו חושיס, רואי מסקוי אלוהיס, שתיים, בכל פינה בעולם. מה זה אמור לעשות? רגע שיש כזה גילוי אלוקוס, ברגע שיש כזה גילוי לוקוס, גילוי לוקוס ברמה כזו, שהקודש ברוך הוא מתגלה בלי שום כנף, כמו שנקרא, לא יקונף או יתמרחו, בלי שום כנף, בלי שום לבוש, בלי שום אסתר, כל העולמות צריכים להתבטל במציאות. אומר הרבי, אומר, עוד רגע נראה מה קרה במתנתרה. הקופונים במתנתרה, הקודש ברוך הוא נתן לנו את עצמו, כמו שאומרים, אומר הגמרא וכן, כמו שאומרים, אנחנו מתפללים שלוש פעמים ביום, כי בעיר פונכו נוסעתו לנו, אנחנו אומרים, הווי אליקינו פה, תראה בישמית, כי בעיר פונכו נוסעתו לנו תראה שחי. מה הרעיון של בעיר פונכו? אירות גיגם דתרם דגן צפו להרט, נתן את התרם הפנים יסרות, מה בעיר פונכו? את הגשמיך, את חיוך, הוא נתן את עצמו,
כי זה היה הרוצן האמיתי שלו. שאדם מגיע לנקודה הפנימית של הרצון, שם הוא מתגלש. זה הפנימיות הרצון שלי. אבל אומר רבו עוד הכן, התירה, הקודש ברוך הוא נתן בהיר בונכו, בטליכטיקאי, בטפו להארט. הוא נתן את עצמו כי זה פנימי, הוא הגיע למטרה שלו שכל בריא ישראל. ממילא, אופה, מה קרה באמת, תראו בפנים, ולא חיים, אויו בתיילים במציאס ממש. מה שקרה לעם ישראל בפעיל ממש, הם התבטלו במציאס. כמיים הרזיסיינו דל שעל כל דיבור פורחו נשמוסו. יש חילוק גם בחסידס, מה הפשט פורחו נשמוסו? האם הכוונה שהם פשוט מתו? או שהיה סוג של עיבוד אשתונות, לא ממש מתו. אבל קולפונים היה ביטל במציאס. איך ביטל במציאס? כי התגלה אלוקות. שיש גילוי לקוס ברמה כזו, אין מקום למציאס אחרת. כל העולמות בתהילים במציאס, כולל עם ישראל. ביטל במציאס. היי! כל החידוש שלנו, הרי אנחנו אומרים, שלא עושית לא אבוי, יהיה גילוי לקוס ולא יתבטלו במציאס. ואתה מספר לי שכבר אוי או לא אילומים, וכן יתבטלו במציאס. אז מה אתה מספר לי? אתה רוצה לבוא ולהגיד, שכבר אוי או לא אילומים דבר כזה שהיה גילוי כזה. והעולם היה כלי אליו כביוכל, לא התבטל במציאס. אתה מספר לי שככה היה במתנתרה, ואתה אומר לי, אבל הם התבטלו במציאס. אומר, אז נראה בנכון, חלק מהתהליך, כפי שנראה עוד מעט מה הפירוש, התרה פעלה את הביטול הזה, אבל מיד אותו תרה נתנה להם את הכוח לא להתבטל במציאס. נראה, אלו. שהחזירו הקודש ברוך הוא להם בטל שאוסיד לאחי את בו יסמייס. בדיוק כמו שהיה אז, שהטל, מה זה הטל? מה זה הטל הזה? בראשון אנחנו רואים מיד שבאותו כוח שעם ישראל שרדו, נקרא לזה בעברית, שרדו את מתנתר, הם ישרדו את הגילוי לאוסיד לאו. לכן הקישור שזה טל שאופי בו אל האח יסמי זה. מה הקשר בין הטל לבין מה, איזה טל זה? והוא טל תוירו שנקרא אויס. כמה עם הרזל, כל האויסק בתוירו, טל תוירו מחייר. בתרא יש את הכוח שיהודי יקבל את הגילוי וישאר במציא שלו. איך אנחנו שרים? תוארת השם, תמימו, משיב הנפש. מה פשוט משיב הנפש? התרא היא השיבה את הנפש של עם ישראל בשעת מתנתרה. עטל תרא. יבוא מישהו וישאל, אם התרא נותנת כוח, אז למה פורחו נשמוף? מה זה היויו הזה? יצא לך, אתה אומר לי, שפורחו נשמוסום. למה פורחו נשמוסום? בגלל התרא. ועד הקודש ברוך הוא החזיר להם את הטל להם טל תרא. אם בתרא יש כבר טל, אז למה פורחו נשמוסום לכתחילה? שאלה ברורה. בתני משמע שהתרא גרמה שפורחו נשמוסום, על כל דיבור ודיבור פורחו נשמוסום, בגלל מה הוא תרא, בגלל הגילו של תרא. והוא החזיר להם, אם היה אומר שהוא החזיר להם באיזשהו אופיס פופוס, פיין. מה כתוב? איך הוא החזיר? טל. מה זה הטל? טל תוירו, ונמצא בתרא. בואו חייבים לתת קצת תוספת ביור, מה מדובר, מה הכוונה פה? תוספת ביור. מה הכוונה? התרא נמשלה גם לגשם וגם לטל. כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, כן יהיה דבורי אשר יצא מפי, לא יושב אל היריקון, אומרים את זה באפטר של טיינסטיינסטיין. אז התורה נמשלה לגשם ושלג, מצד שני, מטל השמיים זו תאירו. התורה נמשלה לטל. מה ההבדל בין מטר לבין טל? אוי למה זה הגשם.
מטר זה גשם. גשם, טבע העולם בנוי שגשם ועד יעלה מן הארץ וישקע את פני האדם. גשם מתחיל מהתחתון שעולה למעלה ויורד כגשם. מחזוריות המים, כל ילד בבית ספר לומד את זה. גם בעולם הגשמי רואים את זה, זה הפירוש גשם. באותיות של חסידס, איסרוסה דלסאטה שממשיכה אור אלוקי. עבודת התחתון שממשיכה אור אלוקי. מה זה מטל? טל זה המשכה מלמעלה, כן עשית, לא עשית, אי, חורף, גשם, קיץ, תמיד יש טל. לא של הגימורת, טל לא מי עצר, טל לא נעצר אף פעם. זאת אומרת, תוירו, בתורה יש שני רמות. יש רמה של תוירו, שעדיין קשורה לעביד הסודו. זו רמה של תוירו שיודעת להתגלות, אבל להיות ודרגה כזו שעדיין קשורה לעביד הסודו, יש לה איזשהו, נקרא לזה, קשר עם העולם, אבל ברגע שהיא מתגלית, כל העולם מתבטל במציץ. כי למה היא לא מגדרה אלו? מצד שני, היא עדיין גילויים ולא עצם, אבל היות שזה גילוי, וגילוי שהוא לא לפי כלי המקבל, אז שהדרגה הזו בתורה מתגלית, פורחו נשמוסו. ואז מתגלית דרגה גבוהה יותר בתל, שנקרא קל, שזה יתגלה בעצם לאוסיד לומון, אבל זה נמצא פוטנציאלית בתיר גם עכשיו, אז הקדוש ברוך הוא גילה את הטל שבתיר, הטל שבתיר והדרגה הגבוהה ביותר באלוקות שמונחת בתוך התיר, שהטל הזה נותן מקום לחיבור האבסורדי כביכול בין הדרגה הגבוהה באלוקות וגדרי העולם. הדרגה של מוטור היא לא כל כך הגבולית, שהיא יכולה לקבל הכל יחד. היא בקו אחד של גילוי לבוס, שמבטל כל ישות אחרת. אבל בהתחלה שהקודש ברוך הוא נתן להם את התרא, הוא נתן להם באופן של מוטו, זה ביטל את כל העולמות. פורחו נשמוס, זאת אומרת, ביטול כללי של כל העולמות. אחר כך הקודש ברוך הוא גילה את הפנימייף של התרא, שזה הטל שבתרא, והטל הזה החזיר אותה. ועכשיו אנחנו אוחזים שאחרי כל העניונים, כבר אוי או לא אילומים בשעס ותנתר. שבשעס ותנתר קיבלנו את הכוח לגילוי האלוקי הזה הבלתי מוגבל לגמרי, ובו זמנית לשרוד אותו בכוח התאר. נקרא עכשיו, ממילא, ולא כן, והוא טל טוירו שניקרו רואים, כל אויפי בטוירו טל טוירו מחייב. או, יבוא מישהו וישאל, למה צריך לא עושים לו, וכבר היה הכל? וכבר היה. הברית האלוקית הגיעה למימוש. היה לקודש ברוך הוא דירה בתחתני בשעת מתנתן. אז למה אנחנו לא, למה אנחנו מחכים? מה עוד יהיה? כבר אוי אלוהי לא מבשעת מתנתן. אז מה עכשיו? אבל ברוד ברוד הכן אמר דבר ראשון, כבר אוי אלוהי מאין זה בשעת מתנתן. זה רק מאין. אבל העיקר קודם נגמור את הפרק, נראה מה אמרו עוד הכן, מה קרה אחר כך. רק שאחר כך גורם החטא, איזה חטא? אחר כך היה חטא העגל, ונפגשנו אים ואוי לא. חטא העגל גרם שהעם ישראל יחזר למצב של הגשמי, שהוא יש והוא מנגד לאלוקות, כאילו לא היה בתדור. אבל רק כאילו, ברור שבתנתר פעל הכל. אבל בגילוי של הדברים, חוזרו ועמוסו, כך כתוב במדרש.
התנדה פוסקו זו עמוסו, וחטא העגל חובו זו עמוסו. ואז, על ידי חטא העגל, שוב אנחנו שכחנו שאנחנו כלום, שכחנו שאלה עם מלבד, הפסקנו לחוש לא רק בריא חושי, גם לא בריא סיכליס, שאין עד מלבד. ונשאר מצב שהעולם צועק, אין עד מלבד. ובגלל חטא העגל. נוסיף עוד מילה. זה גופה שחטא העגל יכל לשנות את המצב של עם ישראל אחרי מתנתרה, זה מורה שהגילוי של מתנותרה לא היה מושלם. כי אם הגילוי של מתנותרה היה גילוי מושלם, שום חטא לא היה יכול לשנות אותו. כפי שנראה, נעמיק בהמשך הבא. אבל קודם נקרא. עד מתי ויהיה? רק שאין כך, רק שאחר כך גורם החטא, גשמו הם ואוילום, עד מתי? עד איף קיץ היומין. עד שמשיח יבוא. שעד יזדח הרגשנו סגוב ואוילו. אני אוסיף מילה אחת שנלמד הפרק הבא, על ידי הווידע שלנו, בגלות, ובבית, ובשדה, ובכל מקום, יזדח הרגשנו סגוב ואוילו. ויוכלו לקבל גילו ירווי, שיואיר לישראל על ידי התירה של יקרוזו. מה שהיה במתנתירה במעין, והסתלק על ידי חטא העגל, יחזור בביאס המושיח בשלימות מושלמת. שוב בכוח התירה, כי בלי התירה אין לנו כוח לסבול את זה. יקל את זה. אבל התירה נותנת לנו כוח, שעל ידי כל העבדה שלנו במשך הגולות, כפי שנראה בברת השם בשיעור הבא, בפרק למד זי. על ידי העבדה שלנו בגולות, על ידי העבדה שלנו באיסקרפיה, אנחנו מזכחים ומחימים את העולם, שהעולם יהיה כלי לגילוי הזה של אויר אינסוף בעצמו זה, בכוח התרא שלא יבטל במציאות, וזה יהיה לא עושה לו. אני רק רוצה להמחיש מה פירוש שיהיה עולם, שיראו בעולם אלוקות. אנחנו נמצאים ערב תשע עשר יום אם אנחנו נמצאים. כולם יודעים שבבית המקדש היה קודש הקודשים, וקודש הקודשים היה לו מידה. 20 אמות אורכו ו-20 אמות רוחבו. והיה בקודש הקודשים ארון שהיה לו מידה. המסיים וחצי אורכו, והמסיים וחצי רוחבו. ושמו את הארון בקודש הקודשים. ועל פי כל כלל הגיוני וכל כלל מציאותי, המארון אמור לתפוס מתוך ה-20 אמה את ה-2.5 אמות שלו. עד אמור להיות שארית מצד אחד ושארית מצד שנייה. הוא קובע את הגימורה, לא איזה חסיד שבור. גימורה, מוקו עם האורוין אין מן המידה. עכשיו תבינו טוב מה הפשט מוקו עם האורוין אין מן המידה. זה לא הפשט שלארון היה נס ולא, הוא לא היה, הוא לא תפס 2.5 אמות. הוא תפס 2.5 אמות. כי אם הוא לא היה תופס 2.5 אמות, הוא לא היה ארון. התנאי ההלכתי של הארון, שהוא יתפוס 2.5 אמות. והתנאי ההלכתי של קודש הקודש, שהוא יהיה 20 אמות. והמציאות של העולם קובעת, ש-20 אמות פחות 2.5, זה 17.5. ויחד עם זה אומרים, מוקו עם האור, אם אין מן המידו. זה דוגמה לגילוי אלוקוס. בעולם, והעולם נמצא. אף אחד לא אמר שנכנסו לקודש הקודושים הרגישו אחרת. נכנסו לקודש הקודושים, מיששו את הארון, אותו מישוש, המטר עבד אותו דבר. מה בדיוק האדם הבין בפנים, אני לא יודע. איך הוא הבין את מה שהוא רואה, מה הוא ראה ואיך הוא הבין, אני לא יכול להבין. אבל הפירוש מוקו עם האור, אין מן המידו. או נדבר רגע על מה זה יהיה, היה ויהיה לו עושה דלובר. בוא נדבר על מתנתירה. דיברנו עוד פעם, כתוב בפרשת ויסחנן בשבוע הבא, אני לא יודע אם יהיה לנו שבוע הבא שיעור, זה תשע שבוע. אם משיח יבוא, יהיה מכבר לרקוד יחד בית המקדש. אבל פשט, בתוכנית הגלותית לא נראה שנגיד שיעור שבוע הבא, דבור את הפרשת ויסחנן לא יזיק לאף אחד. כל גודל ולא יוסף.
אומר רשי שלא היה, הגמרא אומרת שלא היה לכל הזה בת קול, לא היה לו הד. שואל הרב, מה הקדוש ברוך הוא צריך להראות את הגבורה שלו, שהוא יודע לעשות ניסים שעל הקול של עשרת הדיברות לא היה הד? מה הרעיון בזה? מה הקטע בזה? מראי כוחות, מה הרעיון בזה? חסר, מתן תורה לא היה מספיק גילוי לקוס? אומר הרב, זה לא היה נס, זה היה מציאות. מתנתר היה לו קול, מה זה הד? שכל גשמי מתקע בקיר, עובר הכל אחורה ויוצר עד. אם הכל הגשמי מצליח לחדור את הקיר, והקיר עומד, אם הקיר עומד, איך הכל יכול לחדור אותו? אז הוא לא עומד, אז הכל לא חדר. לא, שני הדברים יחד. יש גשמי, ובגשמי יש לו קור. ככה יהיה לו עושים לו בוי. אז זה מה שיהיה, זה הפירוש של האוסיד לובוי, יהיה מציאות של אלוקות בתוך העולם שלנו. איך זה יהיה? זה העבודה שלנו להביא את העולם למצב הזה. אז אוי אלוהי לא ממעין זה בשעס ופוזר. שימו לב, אני רוצה רק לתת פה, מה באמת ההבדל בין מה שהיה בשעס ופוזר למה שקורה עכשיו, למה שיקרה לאוסיד לובוי? זה ברור שיש את זה. כי אם בשעת מתנותר כבר היה הכל, אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא, מה זה היה? אז אני אשאל טוב, הרי כל הרעיון של הגאולו האסידו, וגאולו שאין אחרי הגולוס. אנחנו עכשיו הולכים, צריכים לדבר על שבת חזון. שבת חזון, שבת שבת, שבת תשעה יום. מה האתר של הקדוש ברוך הוא להחריב את בית המקדש? הרי בית המקדש הוא בית כנסת לפחות, ואסור להחריב, אסור לסתור בית הכנסת. בתנאי אחד מותר לסתור בית הכנסת. לא לסגור, אני אומר לסתור. בתנאי אחד מותר לסתור בית הכנסת. לבנות בית הכנסת יותר טוב, יותר יפה. מה רע היה בבית המקדש השני שחסר לקדוש ברוך הוא, שהוא לא יכול, היה צריך להחריב אותו? הבית השני היה מאוד מאוד יפה, מאוד גדול. אז כתוב בקבלה שעיקר הנקודה היא שהבית השני לא היה בו נצחיות. זאת אומרת, הנצחיות שבו לא הייתה חלק מהמציאות שבו. הוא היה בית שהיה פוטנציאלי שייך להיחרב. היות שהוא נעשה על ידי בר אנוש, בר נש, בר נש זה בן אדם, זה מוגבל וגבול, לא היה בבית השני, בגדר של הבית עצמו, בית, ניקח דוגמה, 2 עוד 2 זה 4, זה דבר שעל פניו, למרות שזה לא בדיוק נכון, אבל על פניו, לא יכול להשתנות. לא בגלל שמישהו מחזיק אותו, כי לא יכול להיות אחרת. נכון שאנחנו יודעים שהכל בגלל גדרי השכל, אבל נראה את זה עכשיו. בעולם שלנו, לגבי, בעולם הגשמי, זה נקרא, אני מדגיש, נקרא מצחי. בית שבונה בן אדם, יכול להיות שהוא יעמוד 2,000 שנה, אבל הוא יכול להיערס, הוא לא מצחי. הרעיון של בית השלישי הוא בית שיבנה הקדוש ברוך הוא, שהוא יהיה נצחי במהותו, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא יחליט לא להרוס אותו. המהות שלו שהוא נצחי. הבית השני, הקדוש ברוך הוא יכל גם לא להחריב אותו, אבל הוא לא היה במהותו נצחי. מהות של דבר שהוא נצחי זה מהות שהוא לכתחילה לא מהות גשמית רגילה. הקדוש ברוך הוא החריב את הבית השני כי הוא היה בניון או דבר נעש, כך כתוב בזוהר. הוא רצה לבנות בניון הדקות שבריחו, שבניון הדקות שבריחו פירושו נצחי במאוף. לכן כתוב שגאולו האסידו וגאולו שאין אחריו גולוס. למה אין אחריו גולוס? כי אין אחריו חטואים, בסרו החתומו אהביר מן האורץ. לא יש סיבה לגולוס. זאת אומרת, עצם הגילוי האלוקי שיגלה לעתיד לבוא,
מונע האפשרות לחטוא יותר מזה, לחטוא אחר כך. ככה, זה הפירוש, זה הפירוש של אוסי בלובוי. אין סיג, זה לא הפירוש של אוסי בלובוי, אנחנו נהיה במצב שהוא, זהו. זה לא, היום למשל, רחמן מיטל אומרים על השואה, לא יתוקו פעמיים צור. כי למרות שאולי במגדרי העולם היום לא ייתנו לזה, אבל עקרונית יכול להיות דבר כזה. שאומרים שלא יהיה גולוס אחרי הבית השלישי, לא יכול להיות גלות, זה מצחי. כי לא יכול להיות סיבס הגולוס, כי אין חטואים. למה אין חטואים? כי אחרי כזה גילוי לקוף לא שייך מקום לחטא. רק צריך השאלה אלה, אם היה ככה, היה ככה בשעת בת מותר, אז איך הם חטאו בחטא העגל? ואם יכלו אחרי מתותר לחטוא בחטא העגל, אז מי אמר שבעוד אחרי בית השלישי לא יחטאו עוד פעם? חייבים להגיד שהיה חיסרון בגילוי של מתותר, שבגינו יכל להיות עדיין מצב של חטא. והחיסרון הזה לא יהיה בבית השלישי. נקוד הסדבורים בנושא ארוך, אבל נקוד הסדבורים בקצור, וגם עניין, אני מדבר על זה גם כרעיד לשבת, כי אנחנו נמצאים בשבס, שבס חזון. ניקוד הסדבורים היא, כל גילוי שהקודש ברוך הוא מגלה, השאלה אם זה מגיע מהכוח של הקודש ברוך הוא, או שזה מגיע כי אני התחתן כלי לגילוי הזה. מתנותרה, למרות האחונה של ספיר הסוהים, יציאת מצרים היה בכלל מצד גילוי אלוקות, בכלל בלי שום החונש של עם ישראל. מה תנתרה כביוכל? עם ישראל התכוננו. אבל גם תנתרה כופו עלי אמר כגיד. תנתרה היה מלמיילו. עם ישראל פורחו נשמוסון, הם לא היו כלי, הם לא היו כלים. אפילו שהקודש ברוך הוא החזיר להם את הנשמה בטל של תחייה, גם זה היה בכוח הקודש ברוך הוא. הגוף הגשמי של עם ישראל לא היה כלי לקבל את הגילוי של תרא, את האטו ראי סולודס, כי הווה ילקים אין מי מלבד בריא יחושב. לכן הגילוי של מתן תרא הוא רק מעין הגילוי שלו עושים לו. למה? אני אגדיר את זה בצורה פשוטה. אפילו דיברנו קודם, שאדמו"ר הזקן מדגיש שבשעת מתנותרה, אתו ראי סולודז בראי יחושי. זוכרים את ההדגשה של ראי יחושי. הראי יחושי של מתנותרה זה היה מרקל, זה היה נס. הקדוש ברוך הוא, הבלי גבול האלוקי, הוא כל כך בלי גבול. הוא כל כך בלי גבול, שהעין הגשמית גם הייתה שותפה לעניין. כי הקדוש ברוך הוא כבש גם את העין הגשמית. אבל זה לא היה בגדרים של העין הגשמית לראות אלוקות. הגדרים של העין הגשמית שלי לראות עכשיו את המסך. אם אני עכשיו אראה אלוקות, זה יהיה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא עושה מזה. והוא בלי גבול. הוא לא עושה נפש. מה שיהיה לו סדלובי יהיה דבר הרבה יותר עמוק. העבד שלנו בזמן הגלות זה לבקח את העין הגשמית בתוך כל העולם. שהעין הגשמית בגדרים שלה תוכל לראות אלוקות. זה יהיה לו סדלובי. זה לא היה בשעת מתנותרה. שעת מתנותרה היה מגילוי גילוי אלוקות. הקדוש ברוך הוא התגלה בכל מקום בעולם. ובכל מקום פירושו שהעין הגשמית ראתה בראייה חושית. אבל היות שזה היה רק מצד הכוח האלוקי, אני אתן לכם דוגמה. הרב רשב מביא את הדוגמה. אמרנו בתניא בפרק י"ג, מה ההבדל בין בינוני לבין צדיק? בינוני בשעת התפילה, יכול להיות שהמצב שלו מבחינה טכנית, שאין לו שום טייב לעולמה והגשמי עכשיו. למה אין אותי ולא ילמה והגשמי? כי הוא כל כך מלא באה בין הקודש ברוך הוא, שאין מקום למשהו אחר. זאת אומרת, האה ולקודש ברוך הוא השתלטה עליו. כך היה מתנותרה.
אבל זה לא אומר שהבינוני עצמו השתנה. צדיק פירושו, אני מצידי לא קיים אצלי משהו אחר חוץ מלכות. זה יהיה לא סיבור. לכן אומר אבו רבא כן, אוי יום מאין זה משעס מתנתר. משעס מתנתר, אבל עכשיו שלא תבין. לא שמתנתר היה פרימו אופתם. כל הכוח הזה לחבר את הקודש ברוך עם הילמה ומתנתנו מתנתר. והכל תהליך. קודם ומגיע רק מלמעלה. אתם חושבים ש... בוא נחשוב רגע עוד דבר. קודש ברוך הוא אומר להם, מה קרה בפועל? עם ישראל לא יכלו לסבול את הגילוי של מתנתר. פורחו נשמו שם. החזיר להם הקדוש ברוך הוא את הנשמה בטל של תרם. אחרי זה הוא אמר להם, לפי שלא יאויו יכולים לסבול. לא חימיד אומר לו הם לעשות משכן. כך כתוב בתניה בפרק למדל. מה קשר משכן לעניין? הוא נתן להם פטל של תחייה. טל של תחייה נתן להם את הכוח לשרוד ולא להתבטל במציאות. אבל עכשיו מתחיל העבודה שאתם מצד הציור שלכם תהיו כלים לאור האלוקים בכוח אתם. עד עכשיו עם ישראל שרדו בכוח התוירו, אבל זה היה כוח עליון שנתן להם לשרוד. עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני רוצה שיהיה לו עושים לעבורי? בשביל זה יש משכן, בשביל זה צריכים להתחיל לטפל בעולם. הטיפול בעולם מתחיל מהמשכן, ומהמשכן עוברים לבית הראשון, מהבית הראשון עוברים לבית השני, זה שלבים ותהליכים בעניין אחד. בסוף יגיעו לבית השלישי, אבל הכל התחיל בשעת מתנתר. וזה הנקודה. החילוק בין מתנתר אלה לא סידור הוא במילה אחת. אדם הולך לקנות דירה, דירה פירושו כאן אני רוצה בדרך כלל. זה הבית שלי. לא חמש דקות אני פה, חמש דקות אני שם. המטרה של הקודש ברוך הוא זה דירה בתחתונים. הגילוי של מתנתרה הוא לא היה מספיק בתחתונים, כשאמרנו, זה לא היה בגדרי התחתונים, וממילא זה גם לא היה דירה, ולכן יכלו לחטוא אחר כך. לכן אחרי מתנתרה יכלו לחטוא, כי כל מה שהיה להם במתנתרה זה לא היה, הם לא היו כלים לזה, והם לא היו כלים, עד רגע שהגילוי קצת התפוגל, פורחו נשמו סוף, החזירו בטל של תחייה, הבעיות והם לא, זה לא שינה אותם, זה ביטל אותם לזמן מסוים, יכלו להמשיך לחתום. לא עושים לא ולא, לא יהיה מצב שעם ישראל יתבטלו במציאות. עם ישראל יזדקחו עם המציאות שלהם. ממילא הם לא יחתו איתם. בוא נסיים את הפרק. מה יהיה לו עושים לו? יגילו ילוקוס עד איסקי ציומים, שעד יבדחר גשמי יסגו והאוילו, יוכלו לקבל גילוי אויר הווייר, שיועיר לישראל על ידי התירו שנקרס אוי, וישרוי נאור לישראל, יגיע חוישך האומס אוילום גם כן. היות והעולם יהיה כלי לגילוי ילוקוס, והגילוי אלוקוס הזה יחדור בגדרי העולם, אז חלק מגדרי העולם הוא שעם ישראל, הקדושה של עם ישראל מתפשטת על אומס העולם. איך כתוב ברמב"ם? מה יהיה לא עושים לא עבורי? לא יהיה איזה כל העולם, לא כתוב כל עם ישראל. לא יהיה איזה כל העולם, אין לו לדעת את סבי. אומר על גבור הדקן כדחסית, והולכו גויים לאוירך. תקסיף, פסוק נוסף, בייס יעקו, אם לכו ונלכו בויר השם, הוא לא מתכוון לבילו, הוא מתכוון לבייס יעקו, אם לכו ונלכו בויר השם. תקסיף,
סי וניגלו כבי דוויה ורואו כל בוסו. כל בוסו פירושו גוי. סיבלובוי וניקרו היסצורים ובסעיף האסלוי מפני פחד הוויה והדר גוינו. אומות יפחדו בגלל הגיל ולכוס. ושאומרים, ואויפה אנחנו מתפללים בתפילה, ואויפה באדר גאוינו זכו על כל יויש ותי ולא זכו. חייבים להדגיש שמשמעות של דרבה בפרק למד זין, שהגילו אלוקוס עליו אנחנו מדברים שיראו אלוקוס בראי חושיס, לאו דווקא שהגויים גם יראו בראי חושיס. אחרי הכל, בשביל שיוכלו לראות בראי חושיס, צריך להיות כנראה יהודי. אבל הם יבינו, ויבינו, יראו, את המציא של עם ישראל, והם התבטאו, התבטלו כלפי עם ישראל. אנחנו נעצור פה ונגיד לחיים. כמו שאמרתי, אנחנו נעשה עכשיו סיום מסכתם. אני אבקש מאחד מה... טוב, אנחנו, יש פה איזשהו באג, חוסר חיצות תקשורת. אנחנו עושים את הסיום, מסכת בהזדמנות שבוע הבא. הוא לא רוצה לבזבז את זה רק על 10 אנשים? לא, לא זה הפשוט, לא. הוא פשוט חשב, הוא לא השלים כמה קטעים בגימורג, הוא לא רוצה לדלג, אז הוא חשב, קיצר, לא סיכמתי אותו מספיק, זה הבן שלי. קיצר, לפחות הוא אדם, לפחות אירועים חסיד ש... לא עושה סיום אם זה לא סיום, חסר לו עמוד מרד, אולי עושה סיום. אולי צבי, אתה יכול לעשות סיום מסכת, אתה לומד... למד פעמיים את השס, עשית רק סיום פעם אחת. אנחנו, אני חושב שנעשה שבוע הבא איזשהו יום אחד ערב... הרב אומר... שנייה. אתה אומר צבי? אני אומר שהרב אומר שכל יום צריכים לעשות סיום בתשעת הימים. נכון. ולהוסיף את השמחה, כי ממעטים בשמחה, אז מרבים בידי ציום. ממעטים בשמחה. ממעטים בשמחה, כך כתוב. אתם נזכור שאנחנו נמצאים בערב שבת חזון, חייבים לחזור על הוורד של הברדיץ' שרוב... לא שומעים. שרוב אמר, שבת חזון, למרות שהיא נקראת חסימה וכך, כל פנים בגלוי, הכוונה היא חזון, לכל יהודי מראים את בית המקדוש בשבת הזאת, והקדוש ברוך הוא אומר לנו שאם אנחנו נבין שצריכים להיטיב את דרכנו, אז אנחנו נקבל את בית המקדוש. והרב מדגיש שחזון זה מילו של ראייה, כמו שאנחנו לא רואים את זה בראייה חושית, ואפילו לא בראייה ססייך, יש ראייה הפוכה. דברנו היום בשיעור על ראייה חושית, יש ראייה שנקראת, אבל גם בלא יחז, היא מזלה יוחז, וגם גמרא. כתוב על דניאל, שהוא באנושי בשירו יועימו, ראו את המראה. הוא ראה את המראה והם לא ראו, אבל חרוד הגדול לא נופלו עליהם. כל את הגימור, אם הם לא ראו למה חרוד הגדול לא נופלו עליהם, כל את הגימור, אף אגב דיו לך, דימן לך. כל אחד רואה בית המקדוש. בראייה פירושו שיש, בימים האלו דווקא, בימים של גילוי אהבה של הקדוש ברוך הוא, כשדברנו קודם, כל המטרה בחורבן הבית, זה לא מטרה להחריב את בית המקדוש. מטרה בחורבן הבית פירושו, עניינו, עיקרו הוא... להכין את הקרקע לגילוי של הבית השלישי, כדי שיהיה אפשרות שבית שלישי חייבים להחריב את הבית השני. או לא הריב, ומה ולריב, ואיכי וריב, על מנס לבנות. לחיים לחיים, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שיהפכו יום ימינו לסוסרים ולשמחו למי הדוטייבים, להתראה בסוף השמחות. אמן. שבוע הבא, אם יהיה תשבו, ולא נראה שהיא לא יכולה להגיד שיעור מרצי תשבו, אבל מקווה שלא יהיה תשבו, לא יהיה תשבו, אבל ניפגש עוד קודם. לחיים לחיים, לחיים. אולי יהיה סיום מסכת במוצא שבס. מוצא שבס אני עסוק, אבל ביום ראשון אני מתוועד כבר, ומי שרוצה... טוב, נדבר. שלחו לינק. חיים. חיים לחיים. חיים לחיים, שבס. חיים. חיים וחיים. כל טוב, תודה רבה. כל טוב. ביי.